מרפסת חברים, אז לפחות דבר כזה מאחורינו. תראו את הגינה התלויה הזאת, בידוד מדהים מהרחוב, להכניס ירוק לתוך הבית, ליהנות מצמחי תבלין, גידול ירקות, גידול פרחים, צמחים מסתרים, להכניס קצת ירוק בעיניים. אין ספק שפינות הישיבה במרפסת, כאשר יש לנו פה את כל הצמחייה מאחוריי, משדרג ומוסיף לנו לאיכות החיים. אין לכם מושג כמה טוב זה עושה על הלב לשבת בסביבה ירוקה, בטח שאנחנו בתוך הסביבה האורבנית הזאת, כשיש לנו צמחים מסביב, אין ספק שזה משפר ומוסיף לנו לאיכות החיים. אז מי שאין לו, חבר'ה, סעו למשתלה, תקנו לעצמכם איזה צמח, איזה פרח, לעשות לכם טוב על הלב, שווה, ובטח שזה מגיע לכם.